מה שקורה זה דבר מאוד מאוד פשוט. שואבים חוקר, מה עשית? אז כולם אומרים, אנחנו לא זוכרים, ואני בכלל לא הראש, תפנה לראש, הראש אשם. ואז כשמגיעים לראש, אז הראש אומר, סליחה, כל הפעולות שלי היו חוקיות בכלל, אני קיבלתי אישור של הייעוץ המשפטי, רק שהייעוץ המשפטי לא נתן אישור. ואז הוא אומר, זה לא אני, זה החוקרים. ואז חזרת לאותו קו דדליין. מי שהייתה אמורה לקחת ולנטרל את האירוע הנפיץ הזה, זה מי שהיום שופט את בית משפט שלום, אז ראש המחלקה ציפי גז, שלא עשתה את מה שצריך בזמן אמת, כי ציפי הייתה מאוד מאוד מנוסה, אני חייב להגיד, זאת אומרת, זה מאוד מפתיע אותי שהדבר הזה עבר אותה ואיכשהו קרה, ובכל מקרה אנחנו נשמע תשובות די מתחמקות, וזה יהיה מעניין לשמוע את אלי לוי מסביר את האירוע הזה, כי ראש המחלקה, הרי יש פה צח"ם שמוקם, צוות חקירה מיוחד, שמוקם מחוקרים רגילים וחוקרים של ניירות ערך וחוקרים של מס וכדומה, וכולם הרי היו באותה מטרה, והמטרה לצערי לא הייתה חקירה אמת. אני מדבר לפחות מההנהלה, כי הרי ההנהלה לא הייתה אמורה לאפשר את הדברים האלה קודם כל, וזה ירד למטה שהכל מותר. ככה זה נראה. טוב.